מתרגש שהם חוזרים. למה התחסנתי? כי אני מורה, ויש לי תלמידים, ואני חייב לשמור על עצמי ועליהם. בוקר טוב. ברור שהתחסנתי. ראיתי את האחיות והרופאים שהתחסנו, ואני סומך עליהם לגמרי. אני מקווה שכולם יחזרו במהרה. געגעתי לרעה שלהם. אנחנו, צוותי החינוך, צריכים להתחסן כדי שנהיה מוגנים. כן, התחסנתי. בשליש השני של ההיריון מומלץ להתחסן. התלבטתי, ברור, אבל הסיכון שבמחלה גדול מדי בשבילנו. תפקידנו הוא לא רק להקנות ידע ולחנך, אלא במצב החירום שנוצר, גם לאפשר את פתיחת מוסדות החינוך. הידיעה שבעזרת החיסונים נוכל להגיע לבית הספר ולהמשיך לעשות את מה שאנחנו אוהבים, כשאנחנו מוגנים, בשבילי זה הכל. עובדי הוראה וצוותי החינוך. לכו להתחסן. בשבילכם. בשביל התלמידים. בשביל כולנו.